לעשות את זה? איפה המדינה? איפה הממשלה שתדאג לנו? למה האזרחים צריכים לדאוג לנו? איפה ממשלת ישראל? איפה בנימין נתניהו האפס הזה? איפה הוא? איפה הוא? הוא כל אדם שלנו על הידיים שלו, של בנימין נתניהו. הבן אדם הזה, אני לא מבינה איך הוא לא בכלא עכשיו. הוא וכל ה-64 נבלות האלה, שהדם שלנו נשפך בגללם, בגללם, ובזמן שעדיין טובחים בנו, הם מעבירים תקציבים בממשלה לחרדים. למה הם לא בכלא? למה הם לא משלמים את המחיר על מה שקרה לנו? הם האשמים, הם לא פחות רעים מהחמאס. מבחינתי הם שווה ערך לחמאס, והם צריכים להירקב בכלא עד סוף החיים שלהם. הם הפקירו את הילדים שלי, הם הפקירו את המשפחה שלי, הם הפקירו את העוטף, את המועצה שלנו, הם הפקירו את כולנו. הם נתנו לזה לקרות והם ידעו, הזהירו אותם. הם צריכים לשלם את המחיר. הם צריכים לשלם את המחיר, ואנחנו נדאג לזה. תושבי העוטף ידאגו לזה שכל מקבלי ההחלטות האלה ישלמו את המחיר הזה. כל הדם הזה על הידיים שלהם, והם צריכים לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שאזרחים ידאגו לי. אזרחים לא צריכים לדאוג לי. הממשלה שלי צריכה לדאוג לי. הממשלה שלי צריכה לדאוג לנו, ואין לנו ממשלה. מי שמנהל את המדינה הזאת זה האזרחים, זה האחים לנשק. אין לנו ממשלה. זה לא מנוהל. בנימין נתניהו הוא האפס הכי גדול שיכול להיות. אני משתדלת לבחור את המילים שלי, אבל הוא פשוט אפס. וזה אחרי בחירה משושית. אנחנו שומעים את...